בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור מספר 11 בבית שער הכוונות, עמודים כ"א כ"ב. ואנחנו נמצאים בפרק ד', מתחילים היום את פרק ד', אות למד וו. והנה, אחר שביארנו דורשי העיגולים והיושר, בקצרה, בסדר התלבשות כל העולמות, צריכים לנו לבאר עתה, היכן הגיעה התפשטות רגלי אק ליושר שבכל עולם ועולם. והנה מוכרח הוא, כי קו הישר יהיה דבוק ממש באינסוף הסובב. למה? מי זה באינסוף הסובב? הכוונה היא באינסוף שבו האור והכלי באו כאחד, והוא המקור הראשון שלנו של האור. שם מקורו. לעומת העיגול שעליו כתוב שהוא אינו דבוק באינסוף. למה? מה זה נקרא דבוק? דבוק זה נקרא השוואה צורה. אז אם אומרים לנו שהעיגול לא דבוק באינסוף, זאת אומרת שאין לו השוואה צורה עם האינסוף. למה? הרי באינסוף היה רצון בעל מנת לקבל, וגם בעיגול יש רצון בעל מנת לקבל. אז למה אנחנו אומרים שאין לעיגול דבקות באינסוף? התשובה היא, מכיוון שבאינסוף, מה שהיה, מה שביטא את הכלי שם, זה דווקא האור ולא הכלי. מדוע האור? מכיוון שהאור הוא זה שמבטא, האור זה שמבטא את הכלי, מכיוון שהאור והכלי באו כאחד. אז הכלי אין לו עוד ביטוי. זה כמו עובר, שהאור והכלי באו כאחד, הוא עוד לא יצא לביטוי עצמי, אז הוא נקרא על שם אמו. כמו שנקרא, עובר ירך אמו. אז האם שמסבבת אותו, אז העובר נקרא על שמה. אין לו שם לעובר. אותו דבר, הרצון היה כמו בעיבור באינסוף, הוא עוד לא התגלה, אלא רק אחר הצמצום. לכן, כשאנחנו מדברים על האינסוף, אנחנו מדברים בעיקר על האור שהיה שם. וגם הכלי מתנהג כמו האור. כך בכל מקום מבחינה א', אנחנו אומרים שהכלי הוא כמו אור. למה? כי הוא מתנהג על פי האור. לכן מבחינתנו האינסוף, כל כולו משפיע, והוא זה שנותן את האור. אז זה מה שאומר, כי שם, כי באינסוף הסובב, ממנו מתפשט ויורד ומתלבש תוך פנימיות רק. אז מהאינסוף יורד אור ומתפשט בקו, והקו דבוק בו. דהיינו, הקו יש לו השוואה צורה איתו. כי בקו מקבלים על מנת להשפיע, מבטאים את קבלת האור. כי אחרי הבחירה ביתר דבקות, מה שמבטא את קבלת האור, דהיינו, את התלבשות האור בכלי, זה רק אם אתה מקבל על מנת להשפיע. לכן הקו בא לבטא את הרעיון של קבלת האור. ונמשך. הוא מתפשט עד סיום רגלי אק הישר. מה זה עד סיום רגלי אק הישר? עד הנקודה האמצעית שהפכה לסיום רגלין במרכז עיגולי היושר של צמצום א'. שהוא ממש עד חצאי עיגולי כתר, שהוא ממש עד חצאי עיגולי עתיק יומין, שגם עיגולי עתיק הם מבחינת עיגולי צמצום א', שמרכזם בנקודה דעולם הזה, שהם סובבים תחת רגליו, עד שם מסתיימים רגלי היושר דאק. אין אור פנימי ללמד וב, אבל אם נסתכל בגדול מה הוא אמר לנו כאן, אז הוא מספר לנו שאחרי שדיברנו על העיגולים, הוא אומר בוא נדבר על הקו. הקו מתחיל מאינסוף, מגיע עד נקודה
עד מרכז העיגולים. זה מה שאמר. עוד למציין. כי אם לומר שרגליה כי הם מגיעים ומתפשטים עד למטה בתוך עיגולי עצמו, עד סיומם וסופם, נמצא שחוזר ומדבק עם עיגולי אינסוף בחצי התחתון שתחת רגליה. אתה נברא בבחינת קו, מקבל שהוא סופי, ורק האינסוף הוא אינסופי. זאת אומרת, הקו צריך לומר, אני מקבל. אם אני עובד על מנת להשפיע, אז אני מבחינתי סופי. והיכולת שלי להיות אינסופי, רק אם אני מתדבק באינסוף. ובו עצמו, בקו, יש מה למטה. התחלה וסוף. ואם הוא חווה הקו אינסופיות, אינסופיות, צריך להתבטא לתפיסת האור ולהיות חלק מכלל. ועל ידי כך, אנחנו אומרים שהוא מתגבר על האגיוצנטריות שלו. מה שאומר שהרגליה מגיעים ומתפשטים עד למטה. רגליה ככוונה רגליה כדי יושר. עד איפה עד למטה? עד הנקודה האמצעית. אבל אם הוא מתרחק מהמרכז שהוא הסוף, אז איפה הוא צריך להסתיים? בסופו שהוא במרכז העיגול, במרכז הכדור למטה, התחתון. הוא לא מתפשט עד למטה, כמו שראינו בעיגול פה, מתפשט עד האמצע, ולא עד למטה. הקו לא ממשיך עד למטה, אלא עד המרכז. ועל זה אומר, אם הוא היה מתפשט עד למטה, אז זו היה מבחינת מעלה ומטה. משפיעים ומקבלים. היות הוא מקבל ויקבל מהאינסוף ממטה כמו מלמעלה, כי המרחק מהאינסוף יהיה שווה. אבל אם יש לו נקודה, אם הוא מתפשט רק עד האמצע של העיגול, אז יש לו מעלה מטה. כי אם הוא מתפשט לכל כותר העיגול ולא רק לרדיוס, אז לא יהיה לו מעלה מטה. כי הוא יהיה דבוק באינסוף גם מהצד השני, אז המטה שלו יהיה גם דבוק באינסוף. אז מה יהיה הקשר לאינסוף? ברור? זאת אומרת שקו שנמצא עד מרכז העיגול, הוא רק יכול לבטא מעלה מטה. לכן אנחנו אומרים שסיום הקו הוא גם במרכז העיגול של אותו סופיות, ועל ראש הקו דבוק באינסוף, בשונה מהעיגול, שכולו אין לו מעלה מטה. אז מי שרוצה לומר שכולם שווים, הכל אותו דבר, הכל טוב, אין טוב ורע, הכל טוב, הוא רוצה להתנהג בהפקרות כמו העיגול, כי הכל מותר אם כך לעשות. הכל מותר לחשוב, כי הכל טוב. אבל לא הכל טוב. בדרך של קו יש מעלה, יש מטה, יש דרך. וצריך ללכת לפי הדרך, יש ערכים. לא הכל מותר. בבקשה. איך יכול להיות שהקו הוא בעל מנת להשפיע והוא לא דבוק באינסוף בצורה מוחלטת? כי הוא קו דק. כשהוא יהיה קו רחב, אז הוא יהיה דבוק. הקו דבוק באינסוף. הוא כתוב שהקו מתחיל מאינסוף. אם הוא יהיה בצורה מושלמת, הקו, וזה העבודה שלנו, יש לנו את הכלל. הכלל של הקו זה הכתר של הקו. הקו הזה הוא קו דק. לאט אנחנו מרחיבים את הקו. ככל שהקו יותר רחב, ככה הוא יותר שלם בעינינו. לכן יש לנו עבודה, למלא את הכלל הזה. הכלל הזה זה כמו החלטה אמונית. כשיש את הכתר, כשיש את הכלל, אני אומר, החלטתי לאהוב אותך. אז יש לי איזשהו כלל לאהוב אותך. אבל אני עוד לא מאמין לזה. יש לי החלטה אמונית. להאמין לזה, זאת אומרת שאני צריך לעשות עבודה ולהלביש את זה בהרבה פרטים, שיעוררו אותי לייצר מחשבה שלא חוזר המלביש, שהיא תהיה מאמינה. כמה שהצלחתי להאמין למחשבה הזאת, אז אני יכול להרחיב את הקו. בבקשה. הרב, הנקודה שנמצאת באמצע, ממש, היא סופית? כן.
אז איך אור אין סוף מתפשט למקום סופי? לפי, מתפשט איך מים מתפשטים לתוך כוס, והכוס עושה סופיות. כי לכלי שיש שם יש סופיות. לאין סוף, למה הוא נקרא אין סוף? כי הכלי לא עושה סוף בקו, הכלי כן עושה סוף. אבל זה גם נותן לנו את הכוח של התבטלות לאין סוף. ואז אנחנו יודעים שכשאנחנו עובדים מבחינת קו, אז יצאנו מהבורא לבחינה עצמית, והקבלה היא כבר לא מסביב, אלא בתוכיותנו, ולכן הקבלת האור היא לא בצורה של אין סוף. איך קיבלנו מהאין סוף? שהאור סובב סביב הנקודה האמצעית. זה אומר שלא קיבלנו בתוכיותנו, אלא רק מסביבנו. אבל אם אני מקבל בתוכי, אז יש לי גבול, כמה אני יכול לקבל? מה זה גבול? אני מבחינתי, הרצון שלי כן עושה סוף. אבל ככל שאני דבוק יותר באינסוף, ככה אני יכול שלא יהיה לי סוף כי אני דבוק באינסוף. אז לכן אדם נמדד לפי רמת הדבקות שלו באינסוף. איך הוא ידבק באינסוף? אם הוא יותר משפיע. אם גם הקבלה שלו תהיה בהשפעה. הכלל העולה, אני קורא בלמד חטא. הכלל העולה, בקיצור, הוא זה. כי רגלי האק די יושר, הנה הם מתפשטים ונמשכים עד חציים התחתונים של עיגולי דעתיק יומין מצד מטה. עד חציים ולא עד בכלל. זאת אומרת, הם לא מתפשטים גם לחצי העיגולים התחתונים. באופן, כי עיגולי עתיק יומין מקיפים סביב רגלי יושר דק. כי סופם הוא בנקודה דה עולם הזה שהיא במרכז העיגול. אומנם כל שאר הרגליים דה יושר, כי כל רגלי עתיק ורגלי ריחנפין ורגלי זירנפין ורגלי נוקווה, כולם מסתיימים בהשוואה אחת. איפה? איפה הם מסתיימים? הם מסתיימים במקום הפרסה, בנקודה דה עולם הבא. במקום של נקודת המרכז של העיגולים דה עתיק יומין, שנמצא בסיום רגלין, עלה למקום תפארת. אז שם הם מסתיימים. כולם בהשוואה אחת. זה נקרא במקום החזה דה נקודות לסרג, ששם נוצרה הפרסה אחרי שמלכות עלתה לבין הדיגוף שנקרא תפארת. והוא עד חצאי התחתונים של עיגולי אריחנפין. זאת אומרת, גם אריחנפין שהוא בריח התיכון של עולם הצילות, אז הקו דה הצילות מתפשט עד איפה? לא עד למטה מהעיגולים, לא עד למטה ממרכז העיגולים, אלא עד מרכז העיגולים ולא יותר. מצד מטה, באופן כי עיגולי אריחנפין הם מקיפים וסובבים מתחת כל רגלי הנעל כולם. מסביר בעל הסולם. עוד למד חטא, אור פשוט. המובאה מלמעלה, מעתיק אותה שוב, כתוב כך, הכלל העולה וחולה, כי רגלי אק וחולה, עד חצי התחתונים של עיגולי הריחן. אין טעם לקרוא את זה שוב, קראנו את זה עכשיו. כבר נתבהר לעיל. ההפרש הגדול שנעשה בעולם הנקודים על ידי הצמצום החדש. מה נעשה? ההפרש של עולם הנקודים מעולם אדם קדמון. שאלה היתתה לנקווה עיניים. ונעשתה נקודת סיום של אור העליון במקום בינה דגוף. ונשארו בכל מדרגה רק ג' כלים כתרחמה בינה שהם אורות, מצד האורות הם אורות של נפש רוח נשמה. ונמצא שיש אותה שתי נקודות סיום. איזה שתי נקודות סיום? אנחנו יכולים להסתכל פה רגע, בציור. בצמצום ב' מלכות שבסיום רגלין עלתה לנקודת הפרסה. אז יש לנו נקודה עכשיו דעולם הבא, בעולם הנקודים, נקודה דעולם הבא, שהיא במקום של שם עלתה המלכות,
שהיא במקום הפרסה, ונקודה דעולם הזה, שהיא נמצאת במקום של סיום רגלים. אז אומר שיש לנו שתי נקודות, זה כבר יהיה כמו אליפסה, כי יש שתי נקודות מרכז, זה לא יהיה ממש עיגול. אז יש לנו שתי נקודות, וצריכים לראות, יש עיגולים סביב נקודה דעולם, אז זה שזה יהיה עיגולים של צמצום א', שאז הכל יתעגל סביב הנקודה הזאת, שהנקודה הזאת היא מרכז העיגול, כמו בכלים די עיגולים. ויהיה לנו עיגולים סביב, שהם עיגולים של צמצום ב', סביב נקודה דעולם הבא, שפה מסתיים כל עולם הצילות, שזה נקרא סיום רגלין של עריכה אנפין וכל הפרצופים האחרים שהם מסתיימים בצמצום ב'. אנחנו נראה שיש שוני כמובן בתוך עריכה אנפין, יש פרצופים שמסתיימים בטבור שלו, יש פרצופים שמסתיימים בחזה שלו, כמו הבבים, הביסות, אבל באופן עקרוני עולם הצילות לא מתפשט מבחינת האור או חוכמה שלו, לא מתפשט למטה מהנקודה דסיום הזאת. אבל חצאי העיגולים שלו כן מגיעים למקום הזה שלמטה. ואם הם מגיעים למטה, אז למה לא מתפשט גם האור למטה? כי האור לא מתפשט לכל העיגול. כי העיגול לא דבוק באינסוף. מה שמתפשט בחצאי העיגולים העליונים, זה מכיוון ששם יש קו, והקו כן דבוק באינסוף של אותם עיגולים. ולכן אנחנו נראה הבדל בין הקו לעיגול. אוקיי. אז א', נקודת הסיום דצמצום ב', שהיא במקום החזה דנקודות דסק של למעלה, למעלה מעולם הבריאה, ששם הופרסה הפרסה שבין הצילות לבריאה, נקודה ראשונה. נקודת הסיום השנייה, שהיא בעצם בסדר היא הראשונה, כן? בסדר ההתאבות. היא מתחת רגליה, כשהנקודה דעולם הזה, בסוד הכתוב, ועמדו רגליו על ההר הזיתים. באופן שג' עולמות ביאה עומדים ממש בין שתי נקודות הסיום הנ"ל. אז איפה עומדים ביאה? בין איזה שתי נקודות? לייזנר, בין איזה שתי נקודות? דעולם הבא ודעולם הזה. נכון. בין נקודה דעולם הבא לבין נקודה דעולם הזה. בין מקום התפארת למלכות. שם עומדים עולמות בריאה, יצירה ועשייה. באופן שג' עולמות בריאה עומדים ממש בין שתי נקודות הסיום הנהלו, לפי זה נמצא המרחק שבין רגליה לבין רגליה הפרצופין לעולם האצילות, שיצאו על ידי צמצום ב', שהוא קישור המרחק של בית הנקודות הסיום. דהיינו, כפי שהוא גודלם של ג' עולמות ביאה, כיצד מודדים מרחק? מהי המידה של העולם שאותו אני מודד ואומר זה המרחק? אז המרחק צריך, הוא נמדד בהפרשי המסך. כך נמדד המרחק. כי הרי מה זה זמן? נקודת זמן זה גובה קומה של אותו מסך. הפרש הזמן אנחנו מודדים כמה נקודות כאלה, כמה מסכים אני צריך לעבור ממקום למקום. מכיוון שכל עולם מהווה מקום. כשאני אומר אני עובר מעולם לעולם, אז אני עובר ממקום למקום. מה מגדיר לי את המקום הזה דווקא? המקום זה סוג של רצון. למה אני יכול לוותר רצון מסוים במקום מסוים? כי יש לי מסך. כשאנחנו אומרים שיש מקום, הכוונה היא שאני יכול שתהיה שם הערה. איך אני יכול להשיג שם הערה? הרבה אנשים לא רואים את המקום הנפשי הזה או המקום הנפשי האחר. למה? כי לא מואר להם שם. אבל ברגע שאנחנו רואים שזה מואר לנו, אז יש שם מקום. אז כל עולמות בריאה, יצירה ועשייה, המרחק שבהם הוא המעבר מצמצום ב' לצמצום א'. כדי לעבור את כל המרחק של ביאה, צריך שיבולע המוות לנצח. זאת אומרת שאנחנו יכולים להעלות לעולם הצילות את כל הרצונות שנמצאים בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. עכשיו, מה הבעיה? למה הזמן הוא כל כך כבד לנו? כי ככל שהרצון הוא יותר צפוף, יותר כמו, יש צפיפות לרצון לקבל לחומר, אז הקליפה אוחזת יותר חזק ויותר קשה לצאת ממנה. ככל שאתה קרוב יותר למרכז העיגול, אז כוח המשיכה יהיה יותר חזק. ככל שאתה תתרחק ממנו, כוח המשיכה יחלש.
ואז אתה יכול שהזמן יהיה שונה. עד שאתה, אם תמשיך לנוע, עד שהזמן ייפסק לגמרי. עד שתוכל לצאת משליטת החומר של אותו עולם. והחומר של צמצום ב' אומר שאתה רק משפיע בעלמנת להשפיע, אתה לא יכול לקבל בעלמנת להשפיע. כשתוכל לעבור ממשפיע בעלמנת להשפיע ללקבל בעלמנת להשפיע, אז תוכל לעבור את המרחק הזה בין נקודת העולם הזה לנקודת העולם הבא. שזה שאנחנו מחכים לעולם הבא. שאנחנו יכולים לעבור, לעשות את המרחק הזה של כל עולמות בריאה, יצירה ועשייה. זה אפשר לעשות רק על ידי שמוצאים את הרצון מהקליפה. ככה עוברים את העולמות. ונודע שפרצוף עתיקיו מן דאצילות, שהוא מבחינת ראש א' דאצילות, אינו נמנה עם אי פרצופי אצילות. ונחשב עדיין על צמצום א' כמו אדם קדמון. למה כמו? למה לא הוא שייך לאדם קדמון? כי הוא באמת יוצא בזיווג של צמצום ב', הוא יצא אחרי שהייתה, שהיה כבר צמצום ב', והרי למדנו שכל רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. אז אם התיקיומן יוצא אחרי עולם הנקודים, ובעולם הנקודים כבר היה צמצום ב', עוד בנקודות דיסג היה צמצום ב', אז למה פרצוף התיקיומן בעולם הצילות, שיוצא אחרי שהיה כבר צמצום ב', למה הוא יוצא כך שהוא כמו צמצום א'? למה הוא לא נמנע עם פרצופי הצילות והוא עדיין על צמצום א'? ומה התשובה? אז עונה על זה בחלק ח', הוא שואל את השאלה הזאת, בקלמת ח', שם אפשר להסתכל גם ההערה של הרבש, מכיוון שהוא כתר דה כתר. וכתר, כשהוא שורש, אין שם רצון, ומכיוון שכל עולם הצילות יצא בבחינת שורש, ועתיק הוא שורש של בחינת השורש, של עובדות השורש, לכן אין שם גילוי של רצון ממש. אם אין שם גילוי של רצון אלא הכל שורש, אז הצמצום לא פועל עליו. אפשר גם לומר שהוא רק ממטה למעלה, והוא לא ממעלה למטה, ולכן לא פועל עליו. לכן הוא יוצא בצמצום א'. לכן הוא אומר, גם מתפשט בשווה עם רגליק, עד לנקודת העולם הזה. דהיינו סמוך לנקודת העולם הזה, ולא ממש, עד נקודת העולם הזה, כמו שכותב בחלק מהמקומות, וחלק מהמקומות הוא כותב עד נקודת העולם הזה. למה הוא רק סמוך לנקודת העולם הזה? כי יצא לא על ד' אלא על ד' ג'. הרב, למה אם הוא מלמטה למעלה, הצמצום לא פועל עליו? הייתי חושב שזה, איך אפשר לחשוב שזה הפוך? הצמצום לא פועל עליו, מכיוון שכוח הדין לא פועל, אמרתי שתי תירוצים. א', ממטה למעלה, וב', שהוא שורש דה שורש. אז מצד שהוא ממטה למעלה, זה כמו הראש לגלגלת, שברגע שיש פעולה ממטה למעלה, אז אין שם כלים בפועל, יש שם רק שורשי כלים. אז בכל ראש, אנחנו אומרים שלמשל בראש, או בכל מה שקורה בראש, בראש מבחינת מחשבה, אז הגופניות לא פועלת שם. לכן בראש אתה יכול לחשוב מעבר לגופניות. אתה יכול לחשוב עם מיקרופון. אז הלמטה למעלה לא פועל עליו? לא, מה שלא פועל עליו זה החוקים ששייכים לאותו גוף. למשל בעולם הזה שלנו, החוקים ששייכים לגוף, אתה לא יכול להיות עכשיו בירושלים. אבל עם המחשבה אתה כן יכול להיות בירושלים. זאת אומרת שהמחשבה היא מעבר לגוף. אם אתה רוצה לחשוב איך אתה רוצה לעלות לאוטו כדי לנסוע לירושלים, אז הראש חושב בשביל הגוף, כי הראש יכול להיות בירושלים. שמה אתה רוצה לנסוע עם הגוף לירושלים? כי אתה רוצה שתהיה קבלת הערה גם מבחינה גופנית, מבחינת הרצון לקבל. אז החוקים של העולם הזה נקראים מלמטה למעלה? לא. או הפוך? או משהו אחר. או משהו אחר. משהו אחר. תודה רבה. המשהו האחר הוא אומר שהראש הוא מקשר בין חוקים של עולם עליון לבין חוקים של עולם תחתון. ולכן הראש הוא נקודת החיבור. כי רק עם הראש אני יכול, כי בגלל שהחוקים פועלים ממטה למעלה, יש מה שנקרא השראת המסך. אז המסך שאומר אלה החוקים מפה ולמטה, יש לו גם השראה ללמעלה. אז הלמעלה מכיר את החוקים של הגוף, אבל הוא לא מחויב אליהם. לכן הוא יכול מצד אחד לדבר או ללמוד או לחשוב על חוקים עליונים, מצד שני הוא גם מכיר את הגוף, אז הוא יכול להיות מקשר בין הגוף לבין החוקים העליונים.
לפעמים האדם לא מסכים לקשר הזה, למה? כי לא נוח לגוף. זה נקרא לפעול למעלה מהדעת, למעלה מדעת הגוף. ולפעול מדעת עליון, כי הראש גם קשור למחשבות עליונות. אז אם הראש חושב לפי העליון, והוא רוצה שהגוף יהיה דפוק בעליון, אז הוא אומר לגוף, תתבטל, תתנהג כמו העליון. ואז הראש יכול לקשר. אוקיי. והוא עתיק מניק לפרצופים הנופלים אחר לילדתם לביאה, שמאבדים אפילו את מדרגת הרוח, וכל שכן את הגדלות שהייתה להם בעיבור, שנסמכה על המסכים שלהם, והם נופלים בסוד בית דדי בהמה, שנצח חוד של עתיק מתפשט גם למקום הזה, של רגליה. בואו נראה אם יש לנו. אז אם אנחנו מסתכלים פה, אז זה עולם הצילות. עתיק יומין, שזה עתיק, הוא לא מסתיים על הפרסה כמו הרחנפין, או כמו כל עולם הצילות. אלא הוא מתפשט גם, הנהי של השליש תחתון דנאי דעתיק, מתפשט גם למטה מפרסה, והנהי שלו, הנצח ועוד, הם הופכים להיות בית דדי בהמה, בתוך ערך הנפין. זאת אומרת, הם הופכים להיות כאלה שמניקים את כל פרצופים שיורדים למטה, כי כל פרצוף שנולד מעולם הצילות, אחרי עיבור בעולם הצילות, הוא נולד למקום ביאה, ומעלים אותו חזרה, לעולם הצילות על ידי יניקה מבית דדי בהמה. קצת כשדיברנו על זה בחלק י' א', הסברנו שזה קצת דומה ללידה לפני חיתוך הטבור. ויש עניין להשות את זה קצת כדי שיוכלו לנוק מבית דדי בהמה. מה זה, למה הם נקראים בית דדי בהמה? כי הם נמצאים למטה מהבטן ולא במקום החזה. דדי אדם נמצאים בחזה. לכן בהמה יונקת מהרגליים, ממקום הרגלין, שזה רק רצון לקבל. ואדם יונק ממקום החזה, שמקום החזה הוא מקום של השפעה. אוקיי. חשבתי שראו את הציור. מה? ראו. והוא מניק לפרצופים הנופלים אחר לדם לביאה בסודה ניקה מדדי בהמה. ולפי זה יש הפרש גדול בין עיגולים לדעתי קיומין לעיגולים דרך הנפין. למה? כי עיגולים לדעתי קיומין הם שייכים לצמצום א', הם כמו צמצום א'. האמת היא שיש לו בית מיני עיגולים לעתיק, כי הוא יוצא גם בצמצום ב' כלפי התחתונים. כי עיגולים דעתי קיומין, המרכז שלהם הוא נקודה דעולם הזה. למה? למה המרכז של עיגולים דעתי קיומין הם בנקודת העולם הזה ולא בנקודת העולם הבא? כי מצאו על צמצום א', למדנו שבצמצום א', המרכז של העיגולים של צמצום א', הוא בנקודת העולם הזה. ונבחן סיומם במרכזם. כאן יודע, אבל עיגולים, לכל הפרצופי הצילות הבאים מצמצום ב', הרי המרכז שלהם בנקודת הסיום דה הצילות, ששם הפרסה, כנן. כי נקודת הסיום של הקו, הוא במרכז העיגול, ולכן צריך לראות איכן יוצא מרכז העיגול. אז תלוי על איזה עיגולים אתה מדבר. אם מדובר על צמצום ב', אז מרכזם הוא בנקודת העולם הבא, במלכות של טלבינה. אם מדובר על צמצום א', אז מרכזם הוא בנקודת סיום רגלין של אק, שהיא נקראת נקודת העולם הזה. הלאה מביא לנו עוד מובא מלמעלה, ואומר כך, וזה אמרו. רגלי הגדי עושר, הנה הם מתפשטים ונמשכים עד חציים התחתונים של עיגולים דעתי קיומין מצד מטה. מה הנושא שאנחנו מדברים? על מה מדברים פה? עד כה בפרק ג' דיברנו על העיגולים. עכשיו בפרק הזה הוא מדבר איתנו על הקו שמתפשט בעיגולים הללו. והיות ולקו יש מעלה מטה, אז הוא אומר שזה שיש, זה שהקו מסתיים במרכז של העיגול, אז יש לו מעלה מטה, כי אם הוא היה ממשיך להתפשט לכל הכותר, אז לא היה בקו מעלה מטה, כי הלמעלה היה דבוק באינסוף, וגם הלמטה היה דבוק באינסוף.
אז לא הייתי יכול לדעת מה למדת. אז אין לי אמת מידה להתקדמות, כי כל מה שיצא הקו זה כדי לעשות עבודה, לחזור לאינסוף ולראות ואיך הוא נמדד הקו, כמה שדבוקים באינסוף או כמה שלא דבוקים באינסוף. ולכן יש לו מה למדת. אבל בתוך זה אומר, אוקיי, הוא מגיע עד מרכז של העיגול, אבל איזה עיגול? יצאו שני מיני עיגולים למדנו בפרק הקודם, בפרק ג'. אז הוא אומר, תלוי על מי הם דברים. הקו שבעולם אדם קדמון מסתיים במרכז של העיגולים, של צמצום א', והערך הנפין וכל מי שיצא בצמצום ב', הם מתייחסים, הקו שלהם מתייחס לאותו מרכז של העיגולים של צמצום ב'. אז סביב מה מתעגלים העיגולים של צמצום ב', איפה המרכז שלהם? בנקודת העולם הבא. ולכן הסיום שלהם, מה זה נקרא שהסיום הוא עולם הבא? אם גם את העולם, אם אתה מגיע לנקודת העולם הבא, שאתה מבין שזה המרכז שסביבו אתה סובב, אז אם גם תתקן אותו מבחינתך ותהיה מודע אליו, וגם הוא יהיה מבחינתך מתוקן, אז אתה יודע שגמרת שם את התיקונים בצורה מלאה, כי שם זה עושה לך נקודת סיום. וזה המרור הכלי רק די יושר, הנה מתפשטים ונמשכים עד חציים התחתונים של עיגולים, דעתי כיומין מצד מטה. כלומר, עד נקודת הסיום לעולם הזה, זה רק להגדי יושר, באופן שהם נוגעים בחציים התחתונים של העיגולים, כי הנקודה המרכזית עומדת באמצע, בין חציים התחתונים לבין החציים העליונים, והיא לא מתפשטת, הקו לא מתפשט גם לחציים התחתונים. והכן הרג לנדאק, המסתיימים עם נקודה לסיום, נמצאים נוגעים בחציים התחתונים של העיגולים דעתי כיומין. זה שכתוב. אמנם כל שאר הרגליים די יושר, כגון רגלי עתיק והרחנפין וכו', כולם מסתיימים בהשוואה אחת, ועד חצי התחתונים של עיגולי הרחנפין וכו'. למה אתה אומר שעתיק יומין? הרי עכשיו אמרת לי שעתיק יומין מתפשט כמו צמצום א', אז איך אתה כולל לי עכשיו את עתיק יומין בתוך צמצום ב'? כלומר שמסתיימים בנקודת הסיום זה צמצום ב', שהוא המרכז עיגולי הרחנפין, שהיא ממש במקום הפרסת האצילות, וכיוון שנוגע בהכרח בנקודת הסיום של זה המרכז, נמצא שנוגע גם כן בחציים התחתונים, דיגולי הרחנפין כנל. אז עד לפה הוא הסביר מה הכוונה לעיגולים. אז אם נראה עוד פעם, את העיגולים, אז אנחנו נצטרך לומר שלמשל, אם יש לנו עיגולים, ניקח למשל עיגול, שזה עיגול של צמצום א', איפה היה המרכז של עיגול של צמצום א'? באמצע, פה. פה היה מרכז שנקרא נקודת העולם הבא. אבל מלכות עלתה לבינה, אז יהיה לנו פה עוד מרכז, שיהיה מרכז של עולם הבא. אז זה נקודת העולם הזה וזה נקודת העולם הבא. אז יש לנו גם עיגולים כנגד עולם הבא, אז יהיה לנו פה גם עיגול. שהמרכז שלו, כמובן, אנחנו מציירים אותו ככה, מכיוון שהוא מתעגל, הוא מתעגל סביב העולם הזה. עכשיו, כשנרצה לצייר את העולמות, אז עולם אדם קדמון, אז עולם אדם קדמון, הוא יופיע פה.
זה עולם אדם קדמון, שהסיום שלו, של הקו שלו, יהיה פה בנקודה דה עולם הזה. אבל חוץ מזה יהיה לנו גם את עריך אנפין. שעריך אנפין, אם נצא את צמצום ב' למשל, אז עריך אנפין יצא פה. לא ככה. זה יהיה עריך אנפין. וכל הפרצופים של צמצום ב' יצאו כולם במקום הזה. מהנקודה, לא, עשיתי את זה לא נכון. אני צריך לצייר את ה... בין נקודת העולם הבא לבין נקודת העולם הזה, פה יצטרך לצאת. עוד פעם. לא, למה אני עושה ככה? לא עשיתי נכון קודם. אז פה יהיה לנו מלמעלה שפה יהיה מקום הטבור. פה יהיה מקום הטבור. טבור דאק. וממקום הטבור דאק עד המקום של סיום רגלין הזה, יהיה לנו את כל עריך אנפין, שהוא גם יתפשט בקו במקום הזה. פה זה נקודה דה עולם הבא. מטבור דאק עד נקודה דה עולם הבא מתפשט עריך אנפין. הקו של עריך אנפין. והקו של האינסוף, והוא דבוק במה, מה זה נקרא האינסוף אצלו? האינסוף שלו נקרא למעלה מטבור. כל הפרצופים שיצאו פה למעלה מטבור, הם נקראים גלגלת האבסטרג, שהם מתפשטים, גלגלת מתפשט עד נקודה דה עולם הזה, ונקודות דסאי גם מתפשט במקום הזה. עולם הצילות יצא רק פה למעלה, ועולמות בריאה יצירה ועשייה יצאו במקום הזה. פה יצא ביאה, פה יצא הצילות, וכל זה, זה אק. ברור. עריך אנפין אבל מסתיים בנקודת העולם הבא, נכון? נכון, פה. כי זה הצילות, כי נגיד עריך אנפין, הוא מסתיים פה בנקודת העולם הבא. אם נצייר את זה, הנקודה הזאת היא נקראת נקודה לעולם הבא. וזאת הפוך. זאת נקראת נקודה זה עולם הזה, שהיא במרכז העיגול של צמצום א', וזה עיגול של צמצום ב'. עיגול של צמצום ב', עריך אנפין, שהוא בריח התיכון של עולם הצילות, מתפשט מהטבור דאק עד סיום, עד הנקודה של מלכות שעלתה לבינה, שנקראת נקודה זה עולם הבא. עולמות בריאה יצירה ועשייה יוצאים בין הנקודה זה עולם הבא לבין הנקודה זה עולם הזה. רב, מה המשמעות שגלגלת, פרצופי גלגלת האבסג נמצאים מעל, כאילו מעבר לקו של הכתר? יש לזה הרבה מאוד משמעויות, אבל באיזה הקשר אתה שואל על המשמעות שלהם? הם לא חלק מה... זה נראה שהם לא חלק מהרצונות שכלולים בנו. למה? כי הם מעבר לעיגול. הם מעבר לעיגול של צמצום ב'. אבל הם בתוך העיגול של צמצום א'. אתה רואה, זה העיגולים של צמצום א'. אז לא ציירתי נכון.
אפשר את הציור. זה העיגולים של צמצום א', והקו של אק הוא הקו הזה. זאת אומרת שצמצום ב' הוא חלק מצמצום א'. אז ההגבלות של צמצום א' שאסור לקבל במנת לקבל, הן חלות גם בצמצום ב'. אבל כל עמוד של צמצום ב' הם נמצאים פה בתוך הקו של צמצום א'. מתחת לנקודת העולם הזה, איך אנחנו מתייחסים לזה? כמקום שאנחנו לא מגיעים אליו, לא מגיעים לנקודת העולם הזה. יש לנו פה קו, ולא חודרים לעיגולים האלה, הקו לא מגיע לפה. אם הקו היה מגיע לפה, נאמר באופן תיאורטי, שהיינו ממשיכים את הקו גם למקום פה, ככה, אז היינו אומרים שבקו הזה אין מה למטה. אז אנחנו אומרים שזה לא קורה. הוא לא נמשך עד למטה, כי אז הוא היה דבוק גם באינסוף למטה, ולקו הזה לא היה מה למטה. כי איך הייתי אומר שזה מטה? הרי הוא דבוק באינסוף. הוא לא היה פחות חשוב מהחלק העליון, אבל כשיש מה למטה והוא מסתם פה במרכז, אז אני אומר שהחלק העליון שלו, כמו גלגלת, הוא יותר דבוק באינסוף, והחלק התחתון שלו, כמו עולם עשייה, הוא פחות דבוק באינסוף, כי הוא במרכז, הוא רחוק מהאינסוף. כי האינסוף, האינסוף, פה נמצא האינסוף הכללי שהיה, שמבחינת הוא שמו אחד, שהוא מהווה מבחינתנו את ההערה, שהרצון של האור הוא שולט פה. ולכן, כל העיגול הזה לא יכול לדבוק באינסוף. איך נדבקים באינסוף? על ידי הקו. רק ראש הקו דבוק באינסוף. אבל תחתית הקו היא נמצאת במרכז. אם הקו הזה היה מתפשט עד למטה, אז הוא היה דבוק באינסוף מפה, כי גם פה זה אינסוף. וגם פה זה אינסוף. וגם פה זה אינסוף. אז אם האינסוף נמצא בכל המקומות, אז הקו לא יכול גם להיות לצדדים. יש לו איזשהו רוחב, שהרוחב שלו מגביל אותו מבפנים לחוץ, ויש לו מעלה מטה. אז יש לו פנימיות וחיצוניות ויש לו מעלה מטה. אז הפנימי הוא יותר חשוב, וככל שהוא יותר רחב, אז הוא יותר מתפשט למעלה, אבל עיקר הקו יש לו, שיש לו מעלה מטה. ולכן צריך את הקו כדי להתקדם. מי שחושב שאפשר להתקדם בלי קו, והקו מייצג שיש שם פרצוף של מחשבה, והתפשטות לגוף, ויש טבור, ויש את כל החלקים שלמדנו בקו. לכן בדרך הקו אנחנו מתקדמים. מבחינת אבל החומרי גלם, או לא חומרי גלם, שמתחת לנקודת העולם הזה, איך אנחנו מתייחסים לזה? דרך הקו. הקו לא יכול להשתמש בחומרי גלם במקום הזה פה, אלא הקו מתפשט רק עד חצאי המרכז. אם היינו מצרים את זה, מלמעלה עד חצי העיגול, עד מרכז העיגול ולא יותר. כי בעצם את מה הם מייצגים האלה שלמטה, שהוא לא יכול? אלה שלמטה הם כמו אלה שלמעלה. אין הבדל בין מה שיש פה לבין מה שיש פה. זה לא משנה אם הייתי מצייר גם את הקו הזה מפה ולפה, תלוי מי עומד פה. הרי זה, האינסוף הוא ככה. עכשיו אנחנו צריכים לראות. אם פה למשל עומדת סין, אז מבחינתה סין, הקו שלה יהיה ככה. אם אנחנו עומדים פה בדיוק מול סין, אז הקו שלנו יהיה ככה. אז זה יהיה המעלה שלנו. כי בעיגול, אם אני מתייחס רק לעיגול, אז זה לא משנה איפה אני עומד על העיגול. אבל מה? כדור, כן. אבל איך אני מתייחס לעיגול, אני חייב להתייחס שיש לו מעלה מטה מצד הקו, מצד האדם. טוב. בזה שמחשב גם את רגלי עתיק. מה, למה אמרת לי עתיק? מלא, היית אומר לי רק ערך אחד ונמצא בצמצום ב', אבל אתה אומר לי גם עתיק? שם מסתיים בנקודת נסים לצמצום ב', הרי עתיק אמרת לי שיצא בצמצום א', אז למה אתה אומר לי שהוא מסתיים בנקודת העולם הבא? דהיינו, בחצים התחתונים דרך רבין, אבל פי שבאמת, הוא נמשך עד לנקודת העולם הזה, הוא מסתיים בשווה עם רגלי הכנל. זה השאלה. תשובה. והעניין הוא, כי גם שבבחינת פרצופו עצמו, הוא נמשך עד לנקודת העולם הזה, אמנם הפרסה שולטת עליו, שלא יעבור מערת הצילות לעולמות ביה. והכן מבחינה זו, דהיינו מבחינת הצילות של עתיק יומין, שעתיק יומין יוצא הן בצמצום א' והן בצמצום ב' כלפי הצילות, נמצא מסתיים בשווה עם רגלי ה' פרצופי הצילות. אז יש לו שתי הבחנות בעולם, בעתיק יומין. מצד אחד, הוא יכול להתפשט על נקודת העולם הזה. מצד שני, משהו משפיע על עולם הצילות,
אז הוא מוגבל בצמצום ב'. מבחינת הערת ביעה, שנמצאים למטה מרגלי הצילות, הוא נמשך עד לנקודת העולם הזה, בשווה עם רגלי אק, שזה סוד הבית שלושים תתאין, דעתיק העודפים, שזה נקרא נהי דעתיק התחתונים, כי נהי דעתיק מתחלק לשלושה חלקים. חלק אחד העליון של נהי דעתיק, נמצא ביחס לעולם הצילות, מי יגיד לי איפה? איפה נהי העליונים נמצאים? עד החזה דרך הנפין. ומי חזה דרך הנפין, עד הפרסה נמצא שליש אמצעי דנהי דעתיק. ומי הפרסה ומטה, נמצא שליש תחתון דנהי דעתיק. והשליש התחתון הזה של נהי דעתיק, היות ואין שם זיווג על צמצום בית על יסוד, אומרים ששם רק נצח ועוד, ונצח ועוד הם נקראים בית דדי בהמה שבאים להעניק בעולמות ביה. זהו מה שאומר לנו שזה סוד בית שלישין תתאין דעתיק. מה זה בית שלישין תתאין? אולי פה צריך לכתוב הערה שבית שלישים תתאין, לא הכוונה היא לבית השלישים התתאין של הנהי דעק, אלא מה נגיד? שזה נקרא שליש תחתון דנצח, ושליש תחתון דהוד. זה נקרא בית שלישים, כי לכאורה צריך להיות שלושה שלישים תחתונים. כי יש נהי, והנהי הזה מתחלק לשלוש. זה שליש עליון דנהי, שיש שם שלושה שלישים, נצח עוד ויסוד. שליש אמצעי יש נצח עוד יסוד, שליש תחתון יש רק נצח ועוד. לכן הוא קורא להם בית שלישים תחתונים. אוקיי, אז למדנו את אות למד ח' למעלה, נלמד עכשיו את למד ת' ולמד ומם למעלה, ואז נקרא את מם למטה. אומנם, למד ת', יש בחינת פרצופים שאינם גבוהים קומתם. מה זאת אומרת? אינם גבוהים קומתם, הכוונה היא שסופם הוא לא במרכז עיגולי צמצום ב', דהיינו בנקודת העולם הבא, אלא שמסתיימים למעלה מכך. למשל, אבא ואמא הילאים, מסתיימים בחזה דאריך, ולא בסיום רגלין דאריך, ויסוד, או אבא ואמא הכוללים בטבור דאצילות, ולאה בחזה דזעיר אנפין. אז אנחנו רואים שיש פרצופים, בית צמצום בית שלא מגיעים למרכז של עיגולים של צמצום בית. זה אומר, כגון אבא ואמא, ששור כמותו מהגרון דרך אנפין, עד הטבור של דרך אנפין. צריך להגיד שזה אבא ואמא הכוללים, שזה כולל את יסוד. באמת אבא ואמא עצמו, אבא ואמא הילאים, מסתיימים בחזה דרך. ויסוד מסתיימים בטבור. ולאה, פרצוף לאה, שמתחילת מתחלת, מהדעת זירנפין, עד החזה של זירנפין. במקום, היא לא מגיעה ממש לסיום רגלין דרך אנפין, אלא עד החזה, מטבור עד החזה, במקומו. ואלו הפרצופים, אין רגליהם נוטים עד רגלי דרך אנפין, כי הם קצרי קומה, וכל אחד ידבר במקומו בפרוטות. אז אם נסתכל על עולם הצילות, כבר מצויר העולם הזה. אז בעולם הצילות אנחנו רואים שערך האנפין אומנם מתפשטת את הציום רגלים, אבל אבא ואמא מתפשטים עד מקום החזה רק. הם לא מגיעים לרגליים של ערך האנפין, שפה היא נקודה דה עולם הבא. ויסוד מתפשטים רק את הטבור. ולאה שהיא מתפשטת רק עד החצי, למה אני מתעצל לצייר? בואו נצייר את זה. אז הוא אומר לנו ככה, אם אנחנו מציירים את עולם אדם קדמון, שזה אק, פה נקרא נקודה דעולם הזה. כשהוא עלה לבינה, אז פה נמצאת נקודה דעולם הבא, כי כשיצא נגיד אב, והתפשט עד הטבור, ואחר כך יצא סג, והתפשט גם עד הטבור, ויצא נקודות דסג.
והתפשט עד סיום רגלין, אז הנקודה הזאת היא עלתה למקום החזה. והמקום הזה נקרא נקודה דעולם הבא. ופה נשארה נקודה דעולם הזה. פה יצאו במקום הזה עולמות ביאה, ובמקום הזה בין הטבור לבין נקודה דעולם הזה יצא, פה יצא עולם הצילות. כשעולם הצילות יש פרצופים שמתפשטים בתוך עולם הצילות רק עד לפה. ויש פרצוף שמתפשט עד לפה, ויש פרצוף שמתפשט עד לפה, ויש פרצוף כזה. אז זה למשל זה אבא ואמא. זה ייסות. וזאת, זה פרצוף לאה. וזה פרצוף זון. אנחנו רואים שלא כולם הם גבוהי קומה עד נקודה דעולם הבא. כי פה זה נקודה דעולם הבא. ופה יצאו ביאה עד נקודה דעולם הזה, בין נקודה דעולם הבא לנקודה דעולם הזה. אז כל מה שאמרנו שהצילות, לא כל הפרצופים מתפשטים עד נקודת הסיום. גם בעולם אדם קדמון ראינו ככה, שלמשל פרצופם גם לא מתפשט עד נקודת העולם הזה. גם לא סג. בגמר תיקון, כולם מתפשטו עד נקודת העולם הזה. כולם, כולל אב, כולל סג, כולל אבא ואמא, כולם מתפשטו עד נקודת העולם הזה. כרגע, בגלל שעושים עליהם דרכם עבודה, אז רואים אותם רק כפרטיים, שכאילו לא קשורים לכלל, הם עומדים מצד עצמם. אז הם רק מבטאים את בריח התיכון. אבל לעתיד, כל אחד מהפרטים יבטא את הכל. כי מכל פרט, אנחנו נוכל לראות את כל הצורה האינסופית. אבל זה רק מגמר תיקון. כן. לעתיד לבוא, אבל מצד המתחת לנקודת העולם הזה, זה יישאר ככה, כי העיגול אף פעם לא דובק באינסוף? או שיש עוד אפשרות? אתה שואל על חצי העיגולים התחתונים? כן, האם יהיה בזה שינוי בגמר תיקון? לא. לא יהיה שינוי, כי צמצום א' לא משתנה, אז תמיד המרכז, הסיום יהיה בנקודת המרכז. מה שישתנה זה רק הקו. ונקודת העולם הבא תירד חזרה לנקודת העולם הזה, זה אומר שהתפשטו הרגליים די הצילות אל רגליה, כי זה נקרא מתי רגלין ברגלין. ואז יהיה קו רחב בעצם, שמתפשט עד לנקודת העולם הזה? כן. עוד מהם. סליחה, לא גמרנו את לאה, את למעלה, ואלו הפרצופים, אין רגליים נוטים עד רגלי הרחן, בין כי הם קצרי קומה, וכל אחד דיבר במקומו בפרטות. עוד מהם, והנה פעם אחרת, שמעתי ממורי, זכרו לעולם, איך זה, מה זה, זה אין למד זה איש? תמיד, זכרו לעולם הבא, לחיי העולם הבא. זכרו לחיי העולם הבא, בעניין דרוש תיקון ערך האנפין, איך נולד ויצא וינק מבית פירקין, תתאין דרגלי התיקיומין. שם ביארנו איך בית פירקין תתאין, נקראים עקביים דתיקיומין, הם מתפשטים יותר למטה מרגלי ערך האנפין, והם נכנסים בגבול עולם הבריאה. ולמדנו בסוד הדי בהמה, בתחתית מלכות דרכן, וכך למדנו בחלק ח' בתלמוד צריך ספירות, וגם בחלק ט' ז' נזכרנו זה. ואפשר לומר כי לא היה כך, אלא קודם תיקון הצילות. אחר התיקון לא צריך לזה, שחזר העתיק לאסוף את רגליו למעלה, בהשוואה אחת עם רגלי ערך האנפין, וצריך עיון. צריך לומר שרק מצד צמצום ב' אסף רגליו, אבל מצד צמצום א' הוא נשאר למטה כמקשר בין מצב של קטנות למצב של אחב דעלייה. לכן צריכים את התיקיומין שיעשה את המעבר הזה, מסביר את זה בעל הסולם בפתיחה, וגם בתלמוד צריך ספירות, אבל בפתיחה מסביר את זה מאוד טוב שם, אפשר לקרוא את זה גם שם. עוד מהם. ואחר התיקון לא הוצרח לזה שחזר העתיק לסוף רגליו למעלה וכו'. כבר תרצנו קושייה זו בדיבור הסמוך, שמבחינת הצילות הוא מסתיים בהצילות. אבל הוא מאיר תמיד, אומר בעל הסולם, תמיד, לא כמו שהוא התלבט למעלה, וצריך עיון, אז כבר לא צריך יותר עיון בזה, בעל הסולם הכריע, הוא מאיר תמיד בביאה, תמיד הכוונה היא כל זמן שיש צמצום בית, בבית שושים תתאין שלו, אלא שלא נבחן להערת הצילות, שהיא נקראת חוכמה, אלא רק חסדים שעליהם אין צמצום. משום שהפרסה מכסה עליהם, יש לזכור בעניין העיגולים, שאין הפירוש עיגולים שטחיים, אלא עיגולים כדוריים, כן גלדי בצלים המקיפים זו על זו, ובאמת כל מה שאנחנו אומרים עיגולים,
זה רק במבט ש... מה? דו-ממדי, אבל באמת זה תלת-ממדי. זה, יש בזה גם שישה ממדים, זה מעוקב. אבל אנחנו לא מדברים כרגע על כדור, אלא אנחנו מדברים על, על עיגולים, אבל צריכים לזכור תמיד שמדברים על כדורים, כי יש גם נפח. כי מדובר גם על הרגשות, וזה לא מדובר רק על שכל. שכל יכול לעבוד בשטח, אבל אם רוצים שהשכל יתפשט גם לגוף, אז חייב גם אור חוזר המלביש. לא מספיק אור חוזר הנדחה, שמייצר רק ציור של שטח. אבל אם רוצים מעוקב גם בראש, שתהיה תודעה שיכולה לחבר בין גוף, בין גוף לראש, ששם מקום התודעה, אז צריך גם מעוקב, שזה נקרא תודעה שמקשרת בין ההכרה לבין הגוף, לבין הלב. אז רק תודעה כזאת בראש יכולה להתפשט לגוף. לכן רק אור חוזר המלביש יכול להתפשט לגוף, לכן צריך אמונה בשביל זה. כן. אנחנו נסביר את המשמעות של הסיום וההתחלה, מה זה אומר מבחינה... סיום וההתחלה זה אומר כמה אני דבוק ברעיון שבשבילו באתי לעולם. כי ברגע שמחרנו ביתר דבקות, אז יש כבר סוף. מה הסוף? לפי הבחירה שלך. כל זמן שמחרת, אפשר אתה אומר, עכשיו אני בחרתי לאהוב את חבריי. אם זו בחירה, שכמובן אני בחירה אמיתית ונכונה, אז עכשיו יש לך כבר איך לבדוק את עצמך. עד אז, כל העולם, כולם חברים. אבל אתה אומר, אני החלטתי לאהוב את החברים האלה. החלטתי להיות שייך לעם היהודי. קיבלתי במעמד הר סיני את התורה יחד עם כל עם ישראל. אני עכשיו צריך לאהוב כל אחד מישראל. או אני אוהב כל אחד מחבריי שהולכים יחד איתי בדרך, ששם מקום האהבה שלי. אז עכשיו יש מעלה מטה, איך בודקים אותך? המעלה שלך יהיה אם אתה אוהב, המטה שלך יהיה אם אתה לא אוהב. אז יש לך איזושהי אמת מידה לבדוק. את הבניין האישיותי שלך. לכן אמת המידה נבדקת על פי הבחירות שלנו. כי הבחירה בהתחלה היא החלטה. היא החלטה אמונית. כמה אתה מאמין למה שבחרת, זה תלוי בעבודה שתעשה. צריך לעשות עבודה כדי להגיע לאמונה. כי אמונה זה חוזר המלביש. כמה הצלחת? זה שהייתה לך החלטה לבחור ביתר דבקות באינסוף, עכשיו אתה בא לבטא אותה. כשאתה בא לבטא את הבחירה, אז יש קו. ואז הקו אומר שיש מעלה מטה, כמה שהצלחת. ומה זה תלוי? וכמה שאתה מסוגל להחזיק את הבחירה שלך. אז אתה צריך כל הזמן, זה נקרא עניין של בתולה. שהבתולה, שאתה צריך, האמונה היא נקראת בתולה. אז אם אתה מחזיק את הרצון האמוני הזה, אז בערב היא שבה, בערב היא הולכת כבתולה, ובבוקר היא שבה כבתולה. דיין אתה צריך להחזיק את האמונה תמיד, גם אם קיבלת לעצמך. ככל שאתה יכול להחזיק את הרצון האמוני הזה, ככה אתה יכול להיות שלם. והסיום שלו, זאת אומרת, הסיום זה מקום הריחוק הגדול ביותר מהאידאה, מהפרט. כן, אם אתה מסוגל, את המקום הרחוק ביותר שלך, תהיה לנו את הרצון לקבל הכי פרטי שלך, גם אותו לקשר לאמונה שלך שנמצאת דבוקה באינסוף בראש, אז אם הראש דבוק עד הנקודה, אז אתה אדם גבוה. אחרת אתה אדם מאוד נמוך. או אדם מרחף רק למעלה, או דבוק רק בנקודה דעולם הזה, להיות דבוק בנקודה דעולם הזה, לחשוב כמו במדע, יש רגע שמיות. לכן הם אנשים מאוד מאוד צפופים, מאוד צרים. להתפתח זה גם לראות דברים עליונים, אבל מי שרוצה רק דברים עליונים אומר רחף, כמו עוף. כן. מה זה אומר שבעולם הצילות, הסיום שלו, הסיום גם של העולם, של בריאה יצירה ועשייה, זה בנקודת העולם הזה. נכון. שאתה לעולם הבא, סליחה, שאתה לעולם הבא. נקודת העולם הבא יהיה הסיום מצד העיגולים גם של עולם הצילות וגם של ביאה. לא. סיום של ביאה נמצא בנקודת העולם הזה. אבל אי אפשר לפעול אותם, כי אי אפשר להשתמש בעיגולים האלה, אלא אם כן אם אני מעלה את הקו של ביאה לעולם הצילות. כי הם לא יכולים לפעול את המרכז שלהם. כי הם לא יכולים להתקשר למקום עליון, כי אם הם נמצאים באמצע, אין להם אינסוף. כי הם לא קשורים לאק, הם יכולים להיות רק קשורים לאצילות. אז צריכים להיות דבוקים באצילות. דרך בדה דבמה. טוב, צריך ללמוד את זה. הלאה. בואו נעשה סיכום למה שלמדנו.
סיכום לשיעור מספר 11, עמודים כ"א כ"ב, מה מלמד אותנו פה היום? אז לאחר שלמדנו בחלק, בפרק ג' על העיגולים, אז העיגולים האלה מהווים מבחינתנו את מקום ההשתוקקות. אבל אנחנו צריכים גם לעשות עבודה. איזה עבודה? להידבק באינסוף. מה זה נקרא דבקות באינסוף? מבחינתנו האינסוף מייצג את הבורא. ואם אנחנו רוצים להיות דבוקים בבורא באהבה, כי זה מה שבחרנו, בחרנו ביתר דבקות, אז העולם שהוא העיגול הוא לא דבוק באינסוף. מה זה לא דבוק? אין לו השוואה צורה עם האינסוף. אז אנחנו אומרים, אוקיי, אז צריכים לעשות עבודה. אז בואו נעשה עבודה. איך עושים עבודה? לעבודה שאנחנו עושים קוראים קו. קו שראשו דבוק באינסוף, אבל סיומו הוא במרכז העיגול. למה במרכז העיגול? והוא לא יורד לתחתית העיגול? כדי שלא יפעל כמו העיגול שהוא דבוק משני הצדדים, אז לא יהיה לו ראש וסוף. כי איך אני בודק את הראש שלו? אם הוא דבוק באינסוף, אם יש לו השוואת צורה עם האינסוף. מה הכוונה השוואת צורה עם האינסוף? השוואת צורה עם האינסוף זה אומר שמה שהאור הוא משפיע, גם התחתון יהיה משפיע. אבל כשעשינו צמצום, אז מצאנו מקום פנוי בעיגול. מה המקום הפנוי בעיגול? פנוי כדי ליישם את היתר דבקות. אז צריך לעשות עבודה. כדי ליישם את הבחירה שלי. הבחירה שלי הייתה ביתר דבקות, אז הקו יאמר כך, אני רוצה ללכת עד המקום ששם יש את הרצון לקבל, באמנת לקבל הכי גדול. איפה הוא התגלה הרצון לקבל באמנת לקבל? הוא התגלה רק בעיגולים. לפני כן היו עיגולים באינסוף, אבל האור והכלי באו יחד. היות והאור והכלי באו יחד, אז לא היה גילוי לרצון לקבל. כי האור והכלי באו יחד, אז הכלי היה כמו במרכז האור, כמו עובר, וקיבל את כל האור הזה, הוא לא בא לידי ביטוי העיגול. אז הרצון לקבל באמנת לקבל שהיה באינסוף, לא בא לידי ביטוי. לכן אי אפשר להגיד שהייתה שם השתוקקות של באמנת לקבל, כי השתוקקות אומרת שהתפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ראוי לתפקידו. אפילו הוא לא ראוי הכלי דעיגול להגיד שיש בו השתוקקות באינסוף. אז באינסוף, כשאנחנו אומרים שהייתה בחינה ד' באינסוף, אנחנו לא אומרים שהייתה שם השתוקקות, כי הייתה מלאה באור, היא עוד לא נפרדה מאור אף פעם, לכן אין השתוקקות באינסוף. מה שמתאר לנו את דלת בחינות באינסוף, זה רק בכוח, זה לא בפועל. לא הייתה שם הפרדה כדי שנרגיש את ההשתוקקות באינסוף. ההשתוקקות הזאת מורגשת רק כשהסתלק האור. אז כשהסתלק האור, אז נהיה לנו עיגולים. אז תמיד אנחנו מדברים מההתפעלות של הרצון. אז היה רצון באמנת לקבל באינסוף, אבל לא הייתה התפעלות כזאת, לא היה הרגש כזה. כי האור לא הסתלק מהכלי. בעיגולים, כשהאור הסתלק מהכלי אחר הצמצום, אז כבר יש לנו את הרצון ועל מנת לקבל. מרגע, אבל אני רוצה להיות דבוק באינסוף. מרצון ועל מנת לקבל לא יכול להיות דבוק באינסוף. מה זה באינסוף? בהשפעה באינסוף. לא בעיגול שבאינסוף, שבעל מנת לקבל שעוד לא מורגש, אלא באור שבאינסוף. האור מבטא את התת ראשונות, כי הרי אנחנו מדברים תמיד מהספירות של הרצון לקבל. הוא צריך להיות דבוק בתת ראשונות של האינסוף. מי זה תת ראשונות של האינסוף? מחשבת הבריאה. אז כמו שכתוב באות י' ד' בהקדמה לספר הזוהר, שזה מצב א', שהיא מחשבת הבריאה, מחשבת הבריאה אומר, יש מקבל באמנת להשפיע, הכל כבר גמור מצד הבורא. אם הכל גמור כבר מצד האינסוף, שהתת ראשונות מהווים את המקבל באמנת להשפיע, והמלכות האינסוף, היא מייצגת את העיגולים שבאמנת לקבל. אז אם ככה, צריכים להיות דיווקים בתת ראשונות של האינסוף. כי העיגול עכשיו, כאילו האינסוף התפרק לנו. נהיה לנו תת ראשונות שנשארו באינסוף, ואמרנו שהייתה באינסוף, יצאה לבחינת עיגולים. שאנחנו רוצים שהעיגולים האלה יהיו דבוקים במחשבה שהייתה בבחירה ביתר דבקות בתת ראשונות. שמי שמייצג אותם עכשיו זה כל מחשבת הבריאה, או בינה שהייתה באינסוף. אז אנחנו מנסים לראות עכשיו איך נדבק. הרי העיגול לא דבוק באינסוף. כי מה זה עיגול? לא נחשוב עכשיו על גרפיקה. תחשבו על הרעיון. עיגול זה אומר שהרגשת השתוקקות עצמית. והאינסוף, דהיינו המחשבה שלך, זה מקום הבחירה שלך. אז יש הפרש בין הבחירה לבין ההשתוקקות העצמית שלך.
כי השליקות העצמית שלך היא לא קשורה לבחירה, כי השליקות העצמית שלך אומרת, אני בא לי זה עכשיו, עכשיו מתחשק לי זה, והחשק שלך לא קשור לערך שלך שבו בחרת. אתה מתחשק לך לישון, והערך שלך ללמוד בלילה. מה תעשה? זה תלוי בקו. אתה אומר, אוקיי, בוא נעשה קו. מה אומר הקו? יש מעלה מטה. מה יהיה מעלה בחשיבות אצלי? לפי מה שאדם משער בליבו. כמה אתה משער בליבך? מה זה בליבך? כמה אתה מסוגל להאמין במה שבחרת? וזה מייצג אצלך עכשיו את הקו. כן. אני רואה קצת הרב ענה, אבל זאת אומרת, אם נלך עם מה שהרב אמר, שיש את הבחירה, את הערך ואת החשק, אז בעצם מה מקשר בין החשק העיגול לבחירה, האמונה בבחירה? אם ניתן הגדרה טובה על דרך שהרב המשיך עם זה, ערך, חשק, מה, שהקו מחבר ביניהם, מי זה הקו על דרך הנפש לעניין הזה? הקו זה העבודה שהאדם עושה, בהתחלה במחשבה, ואחר כך במעשה, שאדם עושה עבודה. איזה עבודה אדם עושה? אדם עושה עבודה, או העולם עושה עבודה. העבודה הזאת נקראת זיווג דעקה, שזה התנועה שאדם עושה כדי לחבר בין הרצון לקבל שנקרא הביטוי של העיגול, לבין אותה אידאה שהייתה באינסוף, שהיא נקראת הערך. החיבור בין החשק לערך, אתה צריך לעשות תנועה. כי אתה לא יכול להתעלם מזה שמתחשק לך לאכול, אתה לא יכול להתעלם מזה שאתה רוצה יותר דביקות. אתה לא יכול להתעלם מזה שאתה עכשיו צריך לרוץ ולהספיק לעבודה שלך ולפרנס את המשפחה שלך, לבין זה שאתה צריך להיות כל הזמן מרוכז רק בזה שיש בורא ואתה רוצה לעשות את רצון השם. אז אני אוכל לא אעשה את רצון השם, מה אני אעשה? אני רוחני או גשמי? היכולת לחבר בין שני הדברים האלה נקרא קו שרגליו למטה וראשו למעלה. אז אם אני רוצה לקבל באמנת להשפיע, אז את הרצונות אני לוקח מהעיגולים של צמצום א', אבל אומר לנו רגע, יש פה עוד משהו, יש פה גם עיגולים של צמצום ב'. אחרי שהיה עיגולים של צמצום א', ועולם אדם הקדמון לקח את כל הרצונות שלו מהחשק הגדול שנקרא מקבל באמנת לקבל, והפך אותו למקבל באמנת להשפיע, הוא יכול היה לעשות זה רק באופן חלקי. ואז מלכות עולה לבינה, עושה לי עוד נקודת סיום. כי אותה סיום רגלין שעלתה לבינה, אומרת יש גם סיום בנקודת העולם הבא. מה זה סיום בנקודת העולם הבא? ואתה כבר לא יכול לבטא את הרצונות. אילן שואל, כאשר מתעורר רצון של השתקעות, מאיזה עיגול זה מגיע? תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא בעולמות בריאה, יצירה ועשייה, אז מאיפה הוא מגיע? מצמצום א'. אבל אם אתה נמצא בעולם הצילות, הוא מגיע מצמצום ב'. זאת אומרת, בעולם הצילות, ההתעוררות שלך היא רצון לקבל באלמנת להשפיע, שאותו אתה צריך לבטא שיהיה באלמנת, שהוא יהיה במסגרת של השפעה, במסגרת של הרצון להשפיע. אבל אם, זאת אומרת, שאתה אומר, אני רוצה עכשיו לאכול לעצמי, זה מה שמתעורר בך בעולמות ביה. ומה אתה צריך לעשות? לעלות לראות איך אתה משפיע בזה. איך אתה תשפיע בזה? מה, אני אעשה סעודה לחברים שלי, ככה אני אבטא את הרצון שלי לאכול. מה זה קשור? אני לא טועם. אבל בזה אתה צריך ליהנות. אז מה, מי שרוצה להיות בעולם הצילות לא אוכל, לא שותה? ואתה יכול, אבל רק בסעודה דקדושה, כי העלית את זה למקום השפעה. אתה רוצה לאכול בשר? רק מזבחים. אפשר סתם לאכול בשר בלי שהוא יהיה מזבח להשם. צריך להיות במקום של השפעה, רק בבית מקדש, במקום הבינה העליונה. אתה לא יכול סתם ככה לאכול בשר. ודומם שמח, על דרך הקיום אתה יכול. אבל אתה לא יכול להזיק לעצמך, כי ברגע שאתה אוכל או נוגע, ולמד זה בהמשך מה זה דומם שמח ומה זה חי, ברגע שאתה רוצה לתקן משהו, ואתה לא מעלה אותו למקום של אצילות, אתה לא יכול לתקן אותו. לכן אתה צריך להעלות אותו למקום של אצילות כדי לתקן. מה זה אצילות? מקום ההשפעה שלך. המקום שאתה יכול להתעלם מהרצון לקבל. אז הוא אומר לנו, תראו, יש לנו שתי נקודות מרכז. יש עיגולים של צמצום ב' ועיגולים של צמצום א'. ולשניהם יש קו. כי מה הקו עושה?
הוא מגדיר לי את האין סוף של הרצון הזה. איך אני אפעל את האין סוף שאומר, תקבל באמנת להשפיע, אז בקו של צמצום א', הקו צריך להיות מהראש, מאין סוף, עד נקודת העולם הזה, שאני אקבל את כל אור אין סוף שם. אז יהיה מושלם. אבל אני לא הצלחנו, אז אמרנו, אוקיי, בוא נחלק את העבודה. הצלחתי למעלה, עד הטבור. אבל מטבור ולמטה לא הצלחתי. אז מה נעשה מטבור ולמטה? אז אנחנו אומרים כך. בוא נראה ציור. אז הוא אומר ככה. יש לנו עיגול. ואין סוף נמצא מחוץ לעיגול. ואין סוף רוצה להתפשט לעיגול. אומר לו, אתה לא יכול. למה אני לא יכול? הוא שואל. הוא אומר, אתה לא יכול מכיוון שיש פה רצון לקבל ועל מנת לקבל, ואין סוף הוא כולו השפעה. אז אין קשר ביניהם. העיגול לא נדבק ואין סוף. למה? כי אין סוף. הוא היה בנוי מתת ראשונות ומלכות. המלכות באינסוף זה מקבל בעל מנת להשפיע. יתר דבקות. והמלכות נקראת מקבל בעל מנת לקבל באינסוף. אבל היא לא באה לידי ביטוי כי היא הייתה בתור מסגרת התת ראשונות שהוא נקרא כנגד אור. אז אם האינסוף הוא כנגד התת ראשונות כרגע, והמלכות שלו היא מבחינת העיגול, אז פה יש מקבל ועמנת לקבל. זה הביטוי של העיגול. אז הוא אומר, אני רוצה להתקשר לאינסוף, אבל המקבל ועמנת לקבל לא יכול להתקשר לאינסוף. אז אני צריך לעשות עבודה שנקראת קו. שהקו הזה אומר זיווג דעקה, שזה התנועה שהנברא צריך לעשות כדי להידבק באינסוף. אז הוא אומר, אז אני אעשה קו. מה, איזה קו אני אעשה? אומר, אני אעשה קו מהאינסוף עד נקודת העולם הזה. והקו הזה הוא קו שמאפשר לעשות, לקשר בין האינסוף, אבל הוא אומר, אני ניסיתי לעשות קו כזה, עשיתי קו, אבל באמת כמה האמנתי למחשבה של היתר דבקות, האמנתי לה עד לפה. זה אני כבר יכול לומר שקיבלתי את כל האור בצורה טובה. גמרתי את העבודה פה. אבל פה עדיין נשאר לי חלל פנוי. זאת אומרת, כל האינסוף התמלא פה. אבל מה אני אעשה עם כל המקום הזה מטבור ולמטה? לא יכולתי לקבל אור. אז הוא אומר, אז תעשה פה עוד עבודה. איך אני אעשה עוד עבודה? הנקודת העולם זה לא נותן לי, יש פה מקבל במנת להשפיע, אני לא מצליח. אם אני אנסה לקבל פה, אז אני פה לעיגול, אני אצטרך למחוק את הקו. אז יש פה רצון, שנקרא רצון לקבל במנת להשפיע, אבל אני לא מצליח, אני רוצה ולא מצליח. אז הוא אומר, אוקיי, אז בוא נעשה עוד משהו. בוא תיקח עוד צורה, ותעבוד איתה פה. שהיא תהיה כנגד עולם הצילות. ופה יהיה עולמות בריאה, יצירה ועשייה. אבל פה, הנקודה הזאת, אתה תעלה אותה לפה. אז יהיה לך גם עיגולים סביב זה. העיגולים סביב זה גם מהווים קו. והקו יתפשט עד הנקודה של מרכז העיגול. פה יתחיל להיות מרכז של עיגול חדש. איזה עיגולים? יהיה פה עוד עיגול. איך אני אצייר את זה? עוד עיגול
שהעיגול הזה, המרכז שלו הוא פה. זה נקרא מרכז לעולם הבא. וזה מרכז לעולם הזה. בעיגול הזה, הוא העיגול של רבין, גם פה הקו של הצילות יהיה עד נקודת המרכז. ומה אני אעשה עם המקום הזה פה? שהקו הזה יכול להיות רק עד לפה. פה עדיין ישפיע העיגול הגדול. כי הקו נמשך רק עד המרכז של העיגול. הוא לא מתפשט למטה, אחרת לא יהיה לו מעלה מטה. לכן אנחנו רואים שתי נקודות. בעולם הצילות, כל כולו מאותגר להיות משפיע בעל מנת להשפיע. וביאה הוא עדיין מקבל, יש לו מקבל בעל מנת לקבל, שרוצה לקבל בעל מנת להשפיע, אבל הוא לא יכול. אז מה הוא עושה? הוא חייב לעלות להצילות, לעשות תיקון. רק אחרי שאני אעלה את כל ביאה להצילות, הוא יעשה תיקון, ויגמור עם כל הרצון שיש פה, יעלה אותו להצילות, אז אני אוכל להתפשט עם הרגליים האלה גם לפה. בינתיים אני ממלא את זה פה, בצבע ירוק, והירוק הזה צריך להתחלף לתחלת, אם אני אוכל להתפשט גם לפה. ואז התכלית תוכל להגיע, והתחלת הזאת התפשט עד לפה. בינתיים התחלת הזאת פה, היא נראית כשחור. פה זה עדיין שחור. והשחרות הזאת היא חושך. לכל עולמות בריאה, יצירה ועשייה, יש בהם חושך, אבל יש בהם גם מעט אור. למה? כי המעט אור שחודר לפה, הוא אור של אור חסדים, שמאפשר עדיין רצון לתקן. אבל אי אפשר לתקן את עולים לעולם הצילות. זה הסדר שיש. כן. מבחינת סיבה ומסובב, הקו הוא בעצם מתגלה, מתחיל אחרי עולם העולם העיגולים, אז העלייה שלו, הקשר שלו לאינסוף, מה זה בדרך הוא לא תכנית? הוא לא עולה. הוא מתנהג כמו אינסוף. בזה שהוא מתנהג כמו אינסוף, הוא משווה צורה עם האינסוף, ואז הוא נדבק בו. מה זה לעשות כמו אינסוף? כמו תת ראשונות אינסוף, שהם הרי הביטוי לאינסוף. כי המלכות אינסוף לא בא לידי ביטוי. לכן המקבל בענות לקבל לא בא לידי ביטוי באינסוף. מה בא לידי ביטוי שם? רק המקבל בענות להשפיע בא לידי ביטוי, רק האור. אז הוא מתנהג כמו המקבל בענות להשפיע. ואז הוא דבוק בו, כי אין מקום בה. אוקיי, סיכום בנקודות. כן, בבקשה. לגבי ההתפשטות של האור עד תחילת עולם דאצילות, הרב אמר ש... עד תחילת עולם דאצילות, כן. עד עולם דאצילות. זה עד הטבור דאק, כן. הטבור דאק. הרב אמר שהיה לנו אמונה כדי לקבל את האור שם, מה זה האמונה שהייתה לנו כדי לקבל את האור שם? אור חוזר המלביש שיכולה להתפשט לגוף. אבל למה זה היה קיים בנו? כאילו, מה זה? כי בחרנו בזה, יכולנו להתקשר לזה. זאת אומרת, האמנו למחשבה הזאת. שמה זה המחשבה הזאת? רצון לקבל במנת להשפיע, שנקרא יתר דבקות. האמנו באהבה. הוא נמצא מעלה. אם אדם רוצה משהו מאוד חזק, הוא לא תמיד יכול להאמין באהבה, כי הוא צריך, יש לו דיסוננס בין החשק המאוד חזק לבין הערך. אז זה בעצם הרצון לאהבה שקיים באדם? זה הרצון לתת את החשק לאהבה. כמה אתה יכול לתת מהחשק שלך לאהבה? תודה רבה. מה ההבדל בין תחלת לירוק? תחלת זה מקבל בעל מנת להשפיע, ירוק זה משפיע בעל מנת להשפיע. בציור. מה עושים ביאה לעומת הצילות? ביאה רק מאוד מאוד רוצים. יש השתוקקות של קדושה. שנקראת השתוקקות לתורה, אבל באמת אפשר רק שעולים לנקודה דעולם הבא, לעולם הצילות, אז עולים לעולם הבא, ואז אפשר כשעולים לעולם הבא, הכוונה היא עד ישות, אז אפשר להשפיע בנת להשפיע, כשעולים גם לעתיד לבוא, גם לאבא ואמא, אז זה אומר כבר שהגענו לגמר תיקון ויש התפשטות למטה. אז הנה אנחנו רואים את הציור שמבטא את הסדר של הקו בעולמות, כי זה השיעור שלנו היום, סיכום בנקודות.
נקודה ראשונה. רק רגע, בוא נראה אם אני יכול גם לראות את זה. בפרק ד' אנו לומדים על היחס בין הקו לעיגול. בדומה למה שלמדנו בחלק ב', אולם כאן מוסיף גם את הקו של צמצום ב'. נקודה הבאה. העיגול הוא ביטוי לגילויה של המלכות עד אין סוף, שהיא מקבל בעל מנת לקבל. כאשר היא נולדה, לא, כאשר היא יצאה, לא נולדה, כאשר היא יצאה מהאינסוף, אז התגלה השינוי, צורה שלה, הוספתי, התגלה השינוי צורה שלה מהאינסוף. מתת ראשונות אין סוף, לא, מתת ראשונות אין סוף, כן. שהם הבחירה ביתר דבקות. בסוגריים מחשבת הבריאה. נקודה הבאה. האין סוף לא נדבק בעיגול ונוצרה הפרדה בין מלכות בין הביטוי של מלכות האין סוף לביטוי של מחשבת הבריאה. נקודה הבאה. הקו נועד לחבר, דהיינו להדביק, בין האינסוף לבין העיגול, וזאת על ידי כלי דאור חוזר שיוכל לקבל את האור, והוא הנקרא קו. נקודה הבאה. קו זה יכול היה לחבר את העיגול שהוא הביטוי של הנברא עם האינסוף שהוא הביטוי של רצון הבורא בבריאה, אולם רק עד הטבור. של הבורא בבריאה. אולם רק עד הטבור. נקודה הבאה. לאחר ביטוי זה, התפשטו נקודות עשר גם למטה מטבור, ובעקבות כך נוצר צמצום ב', רגע, רגע. סליחה, לא אמרנו את הנקודות, אז אני אגיד אותם שוב עכשיו. ככה, הנקודה
הראשונה, בפרק ד' אנו לומדים על היחס בין הקו לעיגול, בדומה למה שלמדנו בחלק ב', אולם כאן מוסיף גם את הקו של צמצום ב'. שתיים, הנקודה השנייה, העיגול הוא ביטוי לגילויה של המלכות אינסוף, שהיא מקבל במה תקבל. כאשר יצא מהאינסוף, אז התגלה שינוי צורה שלה, בצדת ראשונות באינסוף, שם הבחירה ביתר דבקות, שמבטאים את מחשבת הבריאה. נקודה הבאה, האינסוף לא נדבק בעיגול ונוצרה הפרדה בין הביטוי של מלכות אינסוף לביטוי של מלכות של מחשבת הבריאה. נקודה רביעית, הקו נועד לחבר, דהיינו להדביק בין האינסוף לבין העיגול. וזאת על ידי כלי דאור חוזר שיוכל לקבל את האור והוא נקרא קו. נקודה חמישית, קו זה יכול לחבר את העיגול שהוא הביטוי של הנברא, עם האינסוף שהוא ביטוי של הבורא בבריאה, אולם רק עד התבור. נקודה שישית, לאחר ביטוי זה התפשטו נקודות נסע גם למטה מתבור, בעקבות כך נוצר צמצום ב' ונקודה דעולם הזה, אתה יכול להמשיך לרשום, ונקודה דעולם הזה עלתה למקום בינה דגוף נקודות דסאג ויצרה שם סיום חדש ועיגולים חדשים והם הנקראים עיגולים דצמצום ב' נקודה הבאה גם בעיגולים לצמצום ב' שקרו בנקודות דסאג צריך קו שיחבר אותם גם העיגולים גם העיגולים של צמצום ב' לא בסדר העיגולים של צמצום ב' צריכים קו שיחבר אותם לאינסוף שלהם שהוא עולם אדם קדמון. וזאת ניתן לעשות על ידי משפיע באמנת להשפיע שהוא שמי שמבטא אותו זה אריך אנפין. נקודה הבאה, אריך אנפין מסתיים בנקודה דעולם הבא ונשאר לנו חלל בין עולם הבא לעולם הזה סליחה, בין עולם בין נקודה, אני אוסיף, מה? בין נקודה דעולם הבא לנקודה דעולם הזה. לא, אז, לא, לא. שאלנו חלל בין נקודה דעולם הבא לנקודה דעולם הזה. נקודה הבאה. במקום חלל זה, נמצאים עולמות בריאה, יצירה ועשייה. שאינם דבוקים. באינסוף שלהם שנקרא עולם הצילות. ולצורך כך צריך קו נוסף. שנקרא נשמת אדם הראשון. שעליה נלמד בהמשך. עד כאן היום, תודה רבה.